נחזור שאלה עכשיו בגיאומטריה, שאלה עוסקת במשפט טלס, כיתה י', בסדר? אז הנה, הקישור שלה נמצא פה למטה ונתון. זה הולך ככה, D-E-B-F, D-E-B-F, הוא מעוין שקודקודיו על צלעות המשולש A-B-C, ציור. נתון A-E חלקי E-B, A-E חלקי E-B זה שליש. כלומר, היחס בין זה לבין זה זה 1 ל-3. אני אסמן זה X וזה 3X. חשב את היחס AB חלקי BC. זה א' 1 וא' 2. חשב את היחס ED FC. בואו נראה. אז בואו נתחיל לקדם קצת את הסרטוט. אמרו לנו שזה מעוין. סימנו את זה X, 3X, כי זה היחס ביניהם, 1 ל-3. אז שימו לב ש-AB זה בעצם 4X, כן? שים לב, זה 4X. EB זה צלע מעוין. במעוין, כל הצלעות שוות, סימנו את זה 3X, אז גם זה 3X, וגם זה 3X, וגם זה 3X. אנחנו עושים במשפט טלס בנושא הזה, ולכן נשים לב שגם זה, היחס, זה לזה כמו זה לזה. עוד פעם, AD חלקי DC, זה משפט טלס, כן? AD חלקי DC, קודם בואו נאמר למה אנחנו מפעילים את משפט טלס, חייב שיהיו קווים מקבילים. אז במקום לומר לי ש-D מקביל ל-BC, אמרו לי שזה מעוין. במעוין, צלעות נגדיות מקבילות, כן? DE מקביל ל-FB, אז אם DE מקביל ל-FB, הוא בוודאי שהוא מקביל גם להמשך שלו, כלומר ל-BC. אז אפשר להפעיל את טלס. AD חלקי DC שווה AE חלקי EB, שזה גם שליש, נכון? X חלקי 3X. אז לא לקרוא לזה X, 3X. אם אתם שמים ככה, זה אומר שהם גם שווים. זה שווה לזה וזה שווה לזה. וזה לא, אז אפשר לסמן את זה Y וזה 3Y. בואו נפעיל גם הרחבה אחת של טלס. מה אומרת הרחבה אחת של טלס? אומרת DE חלקי BC שווה ל-AE חלקי AB. עוד פעם אני אצביע. DE חלקי BC שווה ל-AE חלקי AB. כלומר, DE חלקי BC, כמובן זה שווה גם לזה חלקי הכל, אבל בואו נציב מספרים, או מספרים או סימונים. שווה AE זה X, חלקי AB זה 4X. אם אני אצמצם, זה יוצא יחס של 1 ל-4, כלומר רבע. DE זה 3X. DE זה 3X, חלקי BC שווה רבע. או, אני יכול לבטא את BC באמצעות X. איך? שימו לב, תמיד שיש שבר שווה לשבר, רוצים משהו, תמיד חסו אותו שכפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה שווה לזה. רוצים את ה-4? זה כפול זה חלקי זה שווה לזה. אז אני רוצה את BC, אז BC אתה שווה ל-4 כפול 3X, 12X, חלקי 1. אז כל זה 12X. אם זה 12X, אז וזה 3X, אז 12 פחות 3X זה 9X. שימו לב, ביטנו את הכל ב-X'ים או ב-Y'ים. עכשיו בואו נראה מה רצו מאיתנו. נחזור רגע לשאלה ונראה. חשב את היחס AB ל-BC. זה מצוין, כי יש לנו את זה ב-X'ים. AB זה 4X, BC זה 12X. X, X מצמצם, אומרים לנו חשב, בלי X'ים. חשב זה מספר, זה 4 חלקי 12, אם אני אצמצם זה שליש. א' 2, חשב את היחס ED ל-FC. ED זה 3X, FC זה 9X. ביטנו את הכל ב-X'ים. 3/9 זה גם שליש. אנחנו בסעיף ב' ואומרים, חשב את היחס בין שטח המעוין לשטח המשולש. בין שטח המעוין לשטח המשולש. בואו נראה. נמחק פה שלא יהיה לנו רעשי רקע. אמנם שאלות על שטחים יכולות להיראות קשות. אבל אני ניגש קודם כל ישר. אומרים לי, שטח המשולש, שטח מעוין.
שטח משולש זה צלע כפול גובה. אז זה הצלע שלי, 12x, אני אוריד גובה. בזה, זה, לפה. אני אקרא לו h. או תכף נראה איך אני אקרא לו. אני אוריד גובה, זה גובה המשולש. אז שטח משולש זה צלע כפול גובה חלקי 2. צלע כפול גובה חלקי 2. איך שטח מעוין? בין היתר, צלע כפול גובה. צלע נניח זו, כפול הגובה שלה, מי זה? זה זה. שימו לב, קודם כל זה ישרים מקבילים, אז גם זה 90, או גם זה 90. שימו לב שגבהים בין ישרים מקבילים הם שווים. אם יש לנו ישרים מקבילים ואני מעביר גובה, וגם פה, וגם פה הם תמיד שווים, כן? גבהים בין ישרים מקבילים, זה לא קווים אלכסוניים. גבהים בין ישרים מקבילים, אז הם שווים. כלומר, אם זה גובה מעוין, אז הוא שווה לזה. בואו נקרא לגובה מעוין h, כלומר, מפה עד לפה זה יהיה h. או אתם יודעים מה? אני לא אקרא לזה h. אני לא אקרא לזה h, שימו לב. אבל זה הגובה של המעוין. אני רוצה להשתמש במילים, באותיות יותר נוחות. זה גובה המעוין וזה גובה המשולש. בואו נסתכל, זוכרים מה היה פה? זה היה x, זה היה 3x. גם פה נקרא לאות הזו g וזו m. g וזה m. גם פה אני יכול להפעיל את תלס, כי ge מקביל ל-mb. בואו נעשה תלס. ag חלקי gm תלס. ag ל-gm כמו x ל-3x, שווה x ל-3x, שזה שליש. x חלקי 3x זה שליש. אז היחס בין זה לבין זה, 1 ל-3, אז אני אסמן את ag, h, באות h, זה נוח, כי זה קשור איכשהו לגובה, אבל gm 3h. h 3h, כי זה היחס. עכשיו, בואו נבטא את ה... שטח של המעוין. שטח המעוין זה צלע המעוין כפול גובה המעוין. צלע זה היה 3x כפול הגובה, זוכרים זה הגובה שהיה פה, אבל אמרנו זה אותו דבר כמו פה, אז זה 3x כפול 3h, שזה 9xh. בואו נבטא את שטח המשולש. שטח המשולש. צלע כפול גובה לחלק ל-2. 12x כפול גובה, כמה הגובה? 3h, 4h חלקי 2. אני אצמצם את זה ועם זה, זה יוצא 2. זה יוצא 12x, 12 כפול 2 זה 24xh. 24xh. מה רצו? את היחס בין שטח המעוין לשטח המשולש. בין שטח המעוין לשטח המשולש, יחס. 9xh חלקי 24xh. יחס, זה רוצים שזה במספר. אז xh מצמצם. פה אפשר לחלק ב-3. 9 לחלק 3, לצמצם ב-3. 24 חלק 3. בין המעוין למשולש, היחס הוא 3 ל-8. זהו, זה הכל חברים. שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.